פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בשבועות האחרונים, בגלל ביטול מעמד תורתו אומנותו, לומדי התורה חזרו לכותרות. פתאום כולם מדברים עליהם. חלק מדברים בשבחם, חלק בגנותם, אבל אף אחד כבר לא מתעלם מהם. יש כאלה שתובעים לגייס את לומדי התורה לצבא בשם השוויון, הצדק והמוסר, ויש כאלה שדורשים את זה מתוך תקווה שהצבא יצליח איפה שהם נכשלו ויתיך את ההשקפה של לומדי התורה ויעצב אותה ברוח הערכים שהם מאמינים שהם נכונים, ובכך יציל את הדמוקרטית של המדינה מזו היהודית. אחד מאלו שנמנה על הקבוצה הראשונה קוראים לו רענן. רענן הוא איש הייטק, פגשתי בו בפעם הראשונה בהרצאה שהתקיימה בחברת ההייטק שבראשה הוא עומד, ובסיומה דיברנו וקבענו להיפגש. במשך השנים נפגשנו לא מעט פעמים שבהם רענן טרח להדגיש עד כמה הוא מכבד את התורה ואת לומדיה, למרות שהוא בעצמו לא ממש מכיר אותה. אני מאמין, כך הוא אמר לי יותר מפעם אחת, שתורת ישראל משמשת בסיס לתרבות היהודית. כך אמר, היא נחשבת בעיניי, אמר רענן, כמו יסוד שעליו יושב הבניין שבו אני גר. ביום יום אני לא באמת רואה את היסוד הזה, אבל הידיעה שהבית שבו אני גר נשען על יסוד חזק, הידיעה הזאת מאפשרת לי לישון טוב בלילה. לכן הוא אמר, אני מעריץ את לומדי התורה, בגלל שאני מאמין שהם היסוד של הבניין הלאומי שלנו, בגלל שהם בחרו להקדיש את החיים שלהם כדי לתחזק את היסוד שעליו מושתתת מדינת ישראל, ובכך הם מאפשרים ליתר האזרחים וגם לי להרשות לעצמנו לחיות את החיים שלנו כאוות נפשנו, וזה מתוך ידיעה שיש מי ששומר על היסוד של האומה היהודית בשבילם. בשבוע שעבר, כשנפגשנו, הסתבר לי שרענן שינה את דעתו. זה לא יכול להמשיך, כך הוא אמר. אתה יודע כמה אני מכבד, אהרון, את לומדי התורה, ואתה גם יודע שאני לא אומר את הדברים מתוך התנשאות או מתוך שנאה. אבל אהרון, הזמנים השתנו, וגם הדעה שלי. בקיצור, לומדי התורה, אהרון, חייבים להתגייס כאן ועכשיו. אלו לא ימים רגילים, הוא אמר, אנחנו במלחמה. נראה לך הגיוני שכל עם ישראל יתרום את החלק שלו למאמץ המלחמתי, חוץ מלומדי התורה? אני מסכים, אהרון, הוא אמר שללמוד תורה זה חשוב, אבל שמגזר שלם לא יישא בנטל, זה פשוט, זה לא הגיוני, אהרון, זה לא הגיוני, זה לא מוסרי, ובטח שזה לא שוויוני. במהלך 3 החודשים, הוא אמר, כשנלחמתי בעזה, היה לי המון זמן לחשוב. בקיצור, אהרון, זה לא צודק, לא מוסרי, לא שוויוני, לא הגיוני. אני מוכן לממן את לומדי התורה, ובניגוד לחברים שלי, אני גם לא חושב שהם צריכים לצאת לשוק העבודה. הם צריכים להמשיך ללמוד, אבל אחרי שישרתו בצבא. כשניסיתי להסיט את השיחה לנושאים אחרים כדי להתחמק מתשובה, רענן לא שיתף פעולה. אתה, אהרון, מוכרח לענות לי, אל תתחמק. הפעם זה אמיתי. אתה נחשב בעיניי לאדם הגיוני ומוסרי, וקשה לי מאוד להבין איך אתה לא מגיע למסקנה שאליה אני הגעתי. מה, יש לך היגיון שונה? אני שמח מאוד שאתה מאמין שאני אדם הגיוני ומוסרי, אמרתי לו, אבל לפני שאני עונה לך, אשמח, רענן, לדון איתך קצת על היגיון, צדק, מוסר ושוויון, שבשמם אתה דורש לגייס את לומדי התורה. שאלת את עצמך, רענן, איך נולד ההיגיון שלאורו אנחנו מכריעים מה נכון ומה לא? ניסית לבדוק מה מעצב את ההיגיון. אנחנו הרי לא נולדים איתו, וחוץ מזה תסכים איתי, שההיגיון שלך ושלי ממש לא זהה להיגיון של הצרפתים, הגרמנים או האנגלים. שאלת את עצמך למה? מה, היגיון תלוי בגיאוגרפיה? מסתבר שכן. ההיגיון הוא פועל יוצא של מה שאנחנו מאמינים שהוא ראוי, נכון וצודק, וזה נקבע, רענן, לאור התרבות, החינוך והערכים שאותם אנחנו סופגים. זו הסיבה שההיגיון הישראלי שונה מההיגיון האירופאי או הערבי, כי התרבות, המוסר והערכים שלהם שונים משלנו. לכן, רענן, כשאתה קובע שאי השירות של לומדי תורה בצבא לא הגיוני בעיניך, אתה בעצם מתכוון להגיד שעל פי ערכי המוסר שמעצבים את השקפת העולם שלך, שבעזרתה אתה קובע מה הגיוני ומה לא, לפי הערכים הללו לומדי התורה חייבים להתגייס, ובגלל שהם לא מתגייסים, זה לא הגיוני בעיניך. השאלה מה יקרה, רענן,
אם הערכים שמרכיבים את המוסר שמעצב את ההיגיון שלך, ישתנו. האם באותו רגע לא ישתנה גם ההיגיון שלך? בוודאי, אמר רענן. אני מסכים שהמוסר האנושי הוא גמיש והוא נתון לשינויים, את זה אני מבין. אבל גם במוסר האנושי, אהרון, יש ערכים קבועים, הם יציבים, בלתי תלויים. למשל, לא תגנוב או לא תרצח, אלו לא ערכים משתנים, הם קבועים, לא? ממש לא אמרתי לו, אתה תמים. הערכים שמרכיבים את המוסר האנושי לעולם לא יהיו בעלי ערך עצמי. הקביעה אם הם חיוביים או שליליים היא לא שרירותית. ערכים כמו שוויון, צדק ומוסר נקבעים כחיוביים או כשליליים לאור התועלת או הנזק שהם גורמים לחברה. כשערך לא תגנוב למשל יועיל לחברה, החברה תתייחס אליו באור חיובי, אבל כשהוא יזיק לה, היא תחנך את חבריה להתכחש אליו, וגם תוקיר ותרומם את אלו שנהגו כך. כשמדינת ישראל, רענן, שלחה את הסוכנים שלה לגנוב את ארכיון הגרעין האיראני, האם היא ראתה בגניבה הזאת מעשה לא מוסרי? האם אתה ואני ראינו במעשה הזה מעשה לא מוסרי? להפך, הם זכו להוקרה והערצה על הפעולה הנועזת שלהם. למה? בגלל שהם גנבו בשבילנו. בגלל שהם גנבו לתועלת החברה ששלחה אותם. לכן, עוד אנחנו רואים בהם גיבורים מוסריים, האיראנים רואים בהם גנבים פושעים ועבריינים, כי להם הגניבה הזיקה. כך נקבעים החיוב והשלילה בערכים שמרכיבים את המוסר האנושי, רענן. חברה שמאמינה בשוויון, בצדק וביתר הערכים, היא מאמינה בהם בגלל שלדעתה הערכים האלה מועילים לחברה. אבל אפילו חברה כזאת תתעלם מהם כשהיא תגיע למסקנה שהם מזיקים לה. לכן, כדי לקבוע, רענן, מה הגיוני ומה לא, אנחנו צריכים לעסוק במוסר ובערכים שמעצבים את ההיגיון. אנחנו צריכים לבדוק האם הערכים שקובעים את ההיגיון שלנו תורמים לחברה או מזיקים לה. אם יתברר לך שההיגיון שבשמו אתה דורש לגייס את לומדי התורה מזיק לחברה יותר ממה שהוא מועיל לה, האם ההיגיון שלך יוותר על כנו? הרי ברור שהוא ישתנה מקל וחומר. אם המוסר שעליו מתבסס ההיגיון משתנה בהתאם לתועלת ולנזק שנגרמים לחברה, ההיגיון שמעוצב על פי המוסר, לא כל שכן. לכן, כשאתה מבקש להבין איך ייתכן שההיגיון שלי שונה מההיגיון שלך, אנחנו צריכים לעסוק בשאלה, האם לומדי התורה תורמים לחברה בלימוד התורה שלהם או לא? האם לימוד התורה שלהם מזיק לחברה או מועיל לה? כאן, רענן, רק כאן נעוץ ההבדל בין ההיגיון שלך להיגיון שלי. אני מאמין שלימוד התורה מועיל לחברה ולמדינה, ולכן ההיגיון שלי תובע ממני לתבוע מלומדי התורה להמשיך ללמוד תורה, גם כשאחרים בהיגיון שלהם חושבים אחרת. זה לא שאתה אדם הגיוני, רענן, ואני לא, או הפוך. שנינו הגיוניים. ההיגיון שלי מבוסס ומעוצב על ערכים שונים משלך, וכאן ההבדל. אתה דורש ממני לגייס את לומדי התורה בשם ההיגיון, ואני דורש מלומדי התורה בשם ההיגיון, כמובן, להמשיך ללמוד תורה. ההבדל בינינו הוא לא בשאלה האם אתה מבסס את חייך על ההיגיון ואני לא. הוא תלוי בשאלה ערכים של מי תורמים לחברה יותר ושל מי פחות. נסה לחשוב רגע, רענן, מה היה קורה אם היה מתברר לך שהתורה, אותה נתן לנו הקדוש ברוך הוא ושאותה אתה כל כך מכבד, התורה הזאת תאמר לנו שהתרומה של לומדי התורה להצלחת האומה במלחמה גדולה ועצומה יותר מתרומה של שוויון וצדק. האם גם אז היית דורש לגייס את לומדי התורה? האם התביעה שלך לגייס אותם באותו רגע לא הייתה הופכת למנוגדת להיגיון? לא בג"ץ, רענן, יכריע את המחלוקת בינינו, וגם לא החוק. מה שיכריע אותה הוא הבירור הנוקב של הערכים שהפכו את ההיגיון שלך לשונה משלי. השאלה, האם לימוד התורה מועיל לעם ישראל יותר מהשירות הצבאי שלהם, או לא? את זה לא אני המצאתי, רענן. את זה לימדה אותי המדינה שבשמה ולמענה אתה דורש מלומדי התורה להתגייס. הרי כולנו יודעים, רענן, שיש במדינה אזרחים שלמרות המלחמה ממשיכים לעבוד בעבודה הרגילה שלהם ולא מתגייסים, וזה בסמכות וברשות. למה?
כי הם עוסקים במה שקוראים מקצועות חיוניים, שהמדינה החליטה שבהם הם תורמים לחברה יותר מאשר בשירות הצבאי שלהם. לכן רענן, כדי לבדוק אם לומדי התורה תורמים למדינה או לא, צריך לשאול את התורה. אם יתברר שעל פי התורה אלו שלומדים אותה תורמים בלימוד שלהם להצלחת המלחמה יותר מאשר הם משתתפים בה, לא זו בלבד שהם לא צריכים להתגייס, אלא שאפילו לשיטתך אסור להם. זה ההבדל ביני לבינך רענן. השיטה, אותה שיטה. ההבדל נעוץ בשאלה, מי קובע את הערכים שלנו? רצון השם או רצון החברה? התורה שקיבלנו בהר סיני או בית המשפט בירושלים? המוסר האנושי או המוסר האלוהי? שניהם דומים בדבר אחד ושונים בדבר אחד. בשניהם אין דבר כזה ערך מוסרי עצמאי, ואין דבר כזה ערך שעומד בפני עצמו. אלא שבעוד הערכים האנושיים נקבעים לפי התועלת או הנזק שהם גורמים לחברה, במוסר האלוהי, הקביעה אם מדובר בעבירה או מצווה תלויה בשאלה מה השם רוצה. לפי מה שהשם רוצה נקבע ההיגיון של אלו שקיבלו את התורה. על פי העיקרון הזה, יכול להיות שאותו מעשה ממש לפעמים יחשב שלילי ולפעמים חיובי. מה שיקבע אם הוא חיובי או שלילי היא ההתאמה שלו לרצון השם. אם המעשה תואם את רצון השם, הוא יהיה חיובי ומצווה, ואם הוא לא רצון השם, הוא יהיה שלילי ועבירה, גם אם מדובר באותו מעשה ממש. ויש לי גם ראיה לכך מפרשת השבוע. בפרשת קורח, אחרי שקורח ועדתו נבלעו באדמה, ואחרי ש250 מקטירי הקטורת נשרפו, המחלוקת כנגד משה הייתה אמורה לגבוה. אלא שבתורה כתוב שהיא לא, שנאמר, וילונו כל עדת בני ישראל ממחרת על משה ועל אהרון לאמור, אתם המיתם את עם השם. התלונה הזאת, כך כותבת התורה, גרמה למגפה נוראה, וכדי לעצור אותה, משה מצווה על אהרון להשתמש בקטורת, שנאמר, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח, ושים קטורת והולך מהירה אל העדה וכפר עליהם. ואהרון עושה כך, שנאמר, וייתן את הקטורת, ויכפר על העם, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. וכאן רענן עולות כמה שאלות. מה גרם לבני ישראל להמשיך להחזיק במחלוקת על משה גם לאחר שהם חזו בעיניהם בעונש של אלו שחלקו עליו? חוץ מזה, למה דווקא הקטורת שימשה את אהרון כדי לעצור את המגפה? למה במגפות אחרות שפרצו בעם ישראל, בבעל פאור או בקברות התאווה, משה לא ציווה את אהרון לצאת עם קטורת כדי לכפר על בני ישראל? והתשובה פשוטה. כשהאשימו את משה ואהרון, אתם המיתם את עם השם, בני ישראל לא התכוונו לקורח ועדתו. הם התכוונו ל250 מקטירי הקטורת. בני ישראל טענו שמשה ואהרון ידעו שהקטרת קטורת מחוץ למשכן הורגת את אלו שמקטירים אותה, כמו שהיא הרגה את נדב ואביהו. הם טענו שמשה ואהרון ידעו את זה, ולכן הם הציעו ל250 מקטירי הקטורת להקטיר אותה מתוך ידיעה שההקטרה תהרוג אותם. זהו שאמרו בישראל, אתם המיתם את עם השם. מהסיבה הזאת, בדיוק מהסיבה הזאת, משה מצווה את אהרון להשתמש בקטורת דווקא במגפה הזאת כדי לעצור אותה. למה? כדי ללמד את בני ישראל שהקטורת לא ממיתה ולא מחיה. שקטורת היא קטורת, אבל כשהיא נעשית בציווי השם, היא מביאה חיים וירח ניחוח. וכשהיא מוקטרת בניגוד לרצון השם, למרות שהיא אותה קטורת, היא ממיתה והורגת. בעצירת המגפה בעזרת הקטורת, בני ישראל ראו בעיניים שדווקא הקטורת שלפי טענתם גרמה למותם של 250 אלו שהקטירו אותה, דווקא היא זו שהצילה אותה ממוות. בשימוש בקטורת כדי לעצור את המגפה, משה רבנו מלמד את בני ישראל שאין דבר כזה ערך מוסרי עצמאי, שאין ערך שהוא תמיד נכון ותמיד צודק, שאפילו הקטורת גם היא לא כזאת. הוא ישתמש בקטורת כדי ללמד שהחיובי והשלילי נקבעים לא לפי התועלת והנזק שנגרמים לחברה, כך נקבע מוסר אנושי, אלא לפי השאלה האם זהו רצון השם או לא. הבנת רענן? זה שורש ההבדל בין ההיגיון של תופסי התורה לבין ההיגיון של אלו שלא מאמינים בה.
ההבדל הוא לא בשאלה מי מעצב את חייו לאור ההיגיון ומי לא. כולנו הגיוניים. הוא תלוי בשאלה לאור איזה ערכים מעוצב ההיגיון שלנו. לאור הערכים של החברה או לאור רצון השם. הניסיון לתבוע מתופסי התורה, לשאת בנטל בשם ערכי השוויון והצדק, המשפט או החוק, או בשם ההיגיון, לא יצלח מסיבה פשוטה. בגלל שלומדי התורה ממשיכים ללמוד גם כעת, בדיוק בשם אותם ערכים שבשמם מבקשים לגייס אותם. הם ממשיכים ללמוד בשם השוויון והצדק, ההיגיון והמוסר. למה? כי בעוד אלה שתובעים מהם להפסיק ללמוד עושים את זה בשם ההיגיון האנושי, הם ממשיכים ללמוד גם בשם ההיגיון, רק האלוהי. אם אלו שדורשים מהם לעשות את זה באמת רוצים שלומדי התורה יתגייסו, הם צריכים לטעון את הטענות שלהם בבית המדרש לאור המוסר האלוהי. אלא שכדי להכיר את המוסר הזה, צריך להכיר את רצון השם, וכדי להכיר את רצון השם צריך ללמוד תורה, ואם הם ילמדו תורה, הם יזנחו את המוסר האנושי ויעצבו את ההיגיון שלהם מחדש על פי רצון השם, וכשזה יקרה, לא זו בלבד רענן שהם לא ידרשו מלומדי התורה להפסיק ללמוד, אלא שהם ירוממו ויעריצו אותם על כך שלמרות המחיר החברתי שהם משלמים, ולמרות שהם זוכים לקיתונות של בוז על הנאמנות שלהם לתורה שמגינה על עם ישראל, למרות זאת הם לא מרימים ידיים ולא נוטשים אותה, וגם מוכנים להתבזות רק בשביל להמשיך לעסוק בה, בגלל שההיגיון שלהם מלמד עד כמה התורה שהם לומדים תורמת לחברה שבניה מתקשים להעריך את התרומה שלה. ועוד נקודה לסיום. אני לא יודע אם רענן השתכנע מהדברים שלי או לא, הוא לא שיתף אותי. אבל 3 ימים מאוחר יותר הוא התקשר וביקש שאמצא לו חברותה. כששאלתי בשביל מה הוא זקוק לחברותה, רענן אמר שהוא החליט להתחיל ללמוד גמרא. אני לא בטוח שאתה צודק, אמר לי רענן, אבל אחרי הוויכוח שלנו, ולא מחמת הספק, אני רוצה לתרום את החלק שלי. אם התורה באמת מגינה על עם ישראל, אני רוצה שגם לי יהיה בחלק. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.